לבוש של הזוגיות. ואין זוגיות הוא לבוש של הנסיכה זוגית. כי אתה לא צריך את הזוגיות, אתה צריך את השיחה הזוגית. נכון? זה לבושים. כן, כן. אתה בדיכאון בגלל הזוגיות, וזה בחלקים. והזוגיות זה בגלל השיחה, והשיחה בגלל מה? למה בעצם אתה צריך מישהו, למה אתה צריך אותה לשוחח איתה? אתה רוצה שאני אגיד לך איך בודקים? מאוד פשוט. דמיין שאתה משוחח איתה, זה עושה לך טוב. כן. יפה. על מה אתה משוחח איתה? לדוגמה. על דברים של החיים. על דברים של החיים, שנייה, שנייה. אם נגיד אתה משוחחת איתך כל היום, אל להרכיב מטוסים. זה מעניין אותך באותו מידה? לא. זאת אומרת, זה גם לא השיחה. זה שיחה על משהו מסוים. נכון. עכשיו, בוא נניח שהיא משוחחת איתך. בוא נניח שהיא משוחחת. אז ככה עושים את המחויב אפשרי, מחויב אפשרי, עד שנגיע לנקודה. עכשיו, בוא נניח שהיא משוחחת איתך. מה זה נחשב עבורך שיחה טובה? מה זה נחשב שיחה רעה? אבל תסתכל שנייה, תרכז לך אחורה, תסתכל. מה אמרתי לך בהתחלה? אמרת שדיכאון, לא יודע למה. בסדר? מה אמרתי לך? מה נחשב עבורך טוב, מה נחשב רע? אמרת לי, טוב, זה בלי, טוב, זה עם זוגיות, רע זה בלי זוגיות. Okay. אז עברנו לזוגיות. עכשיו אמרתי לך, בתוך הזוגיות, מה זה טוב, מה זה רע עבורך? אמרת לי, רע זה בלי שיחה, טוב, זה עם שיחה. Okay. עברנו לשיחה. בעצם מצאנו, שאתה רוצה, זוגיות ושיחה. Okay. צמצמנו. Okay. עכשיו בוא נלך בתוך השיחה. אמרנו, נגיד, שיחה על מטוסים לא מעניין, שיחה על החיים מעניין. עכשיו בוא נלך בתוך השיחה על החיים. Okay. איזה דברים, אם היית משוחח איתה על החיים ולא היה שם, לא היית מרוצה. כאילו, מה בעצם, איזה תועלת אתה מפיק מהשיחה על החיים, שבלעדי התועלת הזאת לא תהיה מרוצה מהשיחה על החיים? אתה שם בהיגיון. נגיד שאתה משוחח איתה, ואתה לא מרוצה בסוף. מה יכול לגרום לכך שאתה משוחח איתה על החיים? שתבין אותי. שהיא תבין אותך? כן. Okay. ואם היא מבינה אותך? רגע, אם היא מבינה אותך, סדרנו? רגע, תתרכז, תתרכז. אם היא מבינה אותך, ומה זה נותן שהיא מבינה אותך? וואלה, אין לחשוב, זה מבין. אני אמין. מאוד פשוט. בוא נניח, אתה דרך בודקים, נעשה לפוך. נניח שהיא מבינה אותך, האם יכול להיות מצב שהיא תבין אותך ועדיין לא תהיה מבוצה? בואו שכן, יפה. מה יכול להיות, איזה מצב יכול להיות שהיא תבין אותך ושלא תהיה מרוצה? אם לדוגמה... אתה רוצה שאני אתן לך דוגמה? בוא נגיד, במה אתה רוצה שהיא תבין אותך? לא, לא, אני עכשיו אף להתבזר לי לגמרי. לא, לא, בוא נחזור מההתחלה, בוא נחזור. אתה עכשיו יושב על כיסא? אוקיי, דיכאון, בסדר? עכשיו אתה אומר, אני רוצה... עכשיו אם אתה דמיין מישהי שיושבת איתך ומדברת איתך על נושא מסוים, ותבין אותך, זה יגרום לך להרגיש טוב, נכון? יפה. עכשיו, למה זה יגרום לך להרגיש טוב? מה יש מאחורה? מה נתן לך זה שהבינו אותך? לא יודע, זה סוג של... לא, זה הדבר שאנחנו מחפשים אותו. הרי זה מה שאתה מחפש בסוף. אני אגיד לך מה אתה מחפש. אתה מחפש לאהוב את עצמך. נכון. עכשיו, כשהיא מבינה אותך... עכשיו, כשהיא מבינה אותך, אז בעצם היא אומרת לך, אני מכירה בבעיה שלך. אוקיי. היא מזדהה איתך. ואתה מרגיש שמישהו מכיל אותך. נכון. זה עוזר לך לשאת את המסע על הכתפיים. זה כמו, כבד לי, אני רוצה שעוד מישהו ישתתף איתי. ועכשיו את אומרת, אני גם מוכן לשאת את המסע שלו, אבל עיקר שזה שנינו לפחות. לפחות אני מרגיש שזה לא סתם. כאילו, יש פה לפחות, יש כאילו לפחות משהו מעבר. אתה אומר, זה לא סתם רע, יש פה לפחות מעבר. כן. זאת אומרת, אז עכשיו שים לב. ולכן אתה צריך זוגיות, כי כל הרעיון של זוגיות זה הזדהות. ולכן אתה צריך שיחה. כי השיחה היא מהות ההזדהות. אבל זה לא עניין של זוגיות להיות אחד לשני, עניין של השיחה. ואתה גם צריך שהיא תשוחח איתך על משהו שבראש שלך. ושזה מה שקשור אליך. כי אתה מרגיש שיש לך איזה מסע על הראש, אתה צריך את המשקל, תגיד, תן כתף. נכון? גם. לא, תכלס, תכלס. לא גם, תכלס. לא, לא, בהיבט הזה, אני מדבר על ההיבט הזה. עכשיו, ולמה אתה צריך שמישהו יסחב איתך את מה שיש לך על הכתף? למה? כי אתה לא נהנה ממנו. זאת אומרת, שמי צריך שתמך לך תשתה כוס מים, מבחינתך כל מה שקורה לך בחיים זה כרצונך, אתה בטוח אם אתה לא צריך זוגיות. נכון. וזאת אומרת, לא, כלומר, בשביל מה אני צריך אותה, בשביל אני צריך לשוחח איתה. וזאת אומרת, אתה רוצה שמישהו יגיד לך כאילו, אתה יהיה טוב, אתה יהיה בסדר. אוקיי, כאילו כדי שמישהו יגיד לך, הרע הוא לא כל כך רע, יש בו משהו טוב, או יהיה טוב, או תחשוב שיהיה טוב, או תאמין בעצמך, או כל הסיפורים האלה. זאת
זאת אומרת שבסופו של דבר, אתה מנסה להכיל את עצמך כרגע, את החיים שלך. זאת אומרת, יש אותך, יש לך כיסא, יש לך בראש מלא מחשבות, אתה לא מסוגל להכיל אותם. אתה כאילו אומר, זה לא טוב לי, זה לא טוב לי, זה לא רצוני, זה אני לא רוצה, זה אני לא רוצה, זה אני לא רוצה. איפה אני יכול, איפה אני יכול למסור את החבילה למשמרת? ומה המסקנה האופרטיבית, שבמה אתה צריך להתעסק במחקר? עכשיו, עד שתמצא זוגיות, עד שתמצא את האחת, עד שתמצא שהיא תבין אותך. אם נגיד היא הייתה מבינה אותך, אם נגיד לדוגמה, היא הייתה מבינה אותך ולא יכולה לעזור לך, זה עוזר לך פחות. יפה. עכשיו, כל שכן שגם רוב האנשים לא יכולים להבין אותך, כי זה, בסוף אתה צריך לבוא פנימה. עכשיו, אם אתה רוצה זוגיות, יש לך, אתה יכול להיות בזוגיות עם השכל שבספר בעיקרון. אל תשכח את זה. זוגיות עם השכל? עם השכל שבספר. אתה רוצה מישהו שיבין אותך, שיתן לך תשובות? קח את השכל שבספר, מבין אותך, נותן לך תשובות. וכל פעם שאתה לא זה, תפתח, תראה שכתוב תשובות בדיוק לבעיה שלך. אני מדבר ברצינות. כל מה שאני בא להגיד זה, תתבונן על הדבר. על השורשים כל הזה. כן, למה אני רוצה את זה? כן, לא. תבודד עד שהגעת לנקודה. מה הנקודה? מה אתה הבנת? מה הנקודה? אם אתה לא מסכים איתי, אתה יכול להגיד. אני בינתיים מסכים. אתה מסכים? בינתיים. לא, יש פה עניין של החלה, יש פה איזה סוג של... אתה חופש מישהו שיחיל אותך. מישהו שהתחלק איתך בנטל. התחלק איתך בנטל, כן. זאת אומרת שאתה חווה נטל. כן. אבל זה לא רק זה, אבל גם. בהיבט הזה. לא, בהיבט הזה, בהיבט הזה. בסופו של דבר אתה יודע מי אין לו נטל? אלוהים בעיקרון. כי הוא כאילו עם כוח אינסופי, שיש לך כוח אינסופי, אין לך נטל. זאת אומרת שזה מה שחסר לך בחוויית האלוהים. כאלוהים, לא קשה לך לשאת בנטל, כי כל הנטל הוא רצונך, אתה יוצר אותו, הוא בחירה שלך. ובסופו של דבר, אתה רוצה להיות אלוהים, אתה רוצה לשאת בנטל. אתה רוצה להיות מסוגל להכיל את כל הצורות. אלוהים הוא זה שמכיל את כל הצורות, כי כל הצורות זה, הוא עוטף אותם כאילו. הוא מהווה אותם ועוטף אותם. כל מה שאני בא להגיד שכל הרצונות הם בסופו של דבר לבושים של הרצון להיות אלוהים. איך שלא צורב את הגלגל, בסוף, ואני רוצה, אתה רוצה להיות אלוהים. איך שלא צורב את זה? הוא רוצה להיות אלוהים דרך זוגיות בעצם? הוא רוצה להיות אלוהים. בן אדם רעב. רוצה להיות שבע. ואין לו אוכל, אז מה הוא עושה? אוכל חול. אוכל קליפות. הוא רוצה להיות אלוהים. הוא לא יודע שהוא רוצה להיות אלוהים, והוא לא יודע, גם מודע הוא לא יודע איך. אז הוא אומר, אה, הנה שם זה עשה לי כאילו. כאילו, בוא נקנה את החיקוי, משהו כזה. למה הגישו לזוגיות באמת? התלבש על זה כאילו החיקוי. החיקוי... אם לא על זה, זה משהו אחר, לא משנה. נגיד כסף, אני לא שרודף אחרי כסף, הוא בעצם, גם זה חיקוי של אלוהים. למה זה חיקוי של אלוהים? כי הוא רוצה להרגיש ביטחון. ואין לו ביטחון, אז הכסף נותן לו תחושת ביטחון. עכשיו, מי לא צריך כסף? כאילו, אלוהים, כי לא, אין לו פחד. הכסף פותר לך בעיית פחד, כאילו. למרות שהוא יוצר לך פחד, כי אתה נהיה יותר ויותר תלוי בכסף. אבל בעיקרון, אתה בסופו של דבר, אתה רוצה להיות אלוהים. אתה רוצה שהכל יהיה כרצונך. אני רוצה להגיד להיות אלוהים דרך אי-זוגיות. אני בדיוק בהפך ממנו, אני לא מבינה. בסדר. בן אדם נגיד נמצא בזוגיות, לא, נגיד שהוא בזוגיות, והוא כל הזמן מפנטז להיות רווק. למה? כי בא, או להתגרש. למה? כי זה מייצג לו חופש. כן. הוא לא מסוגל לשאת את הצמצום של הזוגיות. הוא אומר, לא מסוגל את הזוגיות, לא יכול להיות בזוגיות, קשה לי. אז הוא, אצלו זה מולבר, שאומר, אה, אם אני לא אהיה בזוגיות, אני בחופש. מתלבש אצלו הפוך. ואז מה? מה הקשר לאלוהים בצד הזה? כי אלוהים הוא כאילו החופשי, הבלתי מוגבל, ואתה רוצה להיות בלתי מוגבל. אז אתה מלביש את זה ואני רוצה להתגרש. מה המהות של הרצון להתגרש? הרצון להתגרש זה בעצם הרצון לצאת מחוויית צמצום. כי נישואים זה צמצום, אתה לא רוצה את הצמצום. עכשיו, מי היחיד בעולם שנמצא בתוך צמצום ורוצה את הצמצום? אלוהים. כי הוא מהווה את הצמצום, הוא בתוך הצמצום, כאילו האלוהות בתוך הצמצום נמצאת, אבל הוא עושה את זה. עכשיו, כשאין לך את זה, אז אתה בורח. אבל השלמות זה לא לברוח מהזוגיות, וזה לא להיות תמיד בזוגיות. ושיהיה לך טוב תמיד.
זה הרעיון. מה לגבי צרכים פיזיים למשל בזוגיות? הוא לא אמר, לא דיבר על צרכים פיזיים. בסדר, בסדר. צורך פיזי זה לא שונה מאכילה, שתייה וכו'. מה זה שונה מהאוכל? אלא אם כן, אלא אם כן, אתה צריך לבודד בראש שלך. האם זה צורך פיזי או צורך פסיכולוגי? יש הבדל גדול בין רעב לבין דברים אחרים. אתה מבין? יש, תבודד בראש. למרות שזה כאילו פיזי, זה לא, אתה לא תמיד. זה פיזי פסיכולוגי. תכלס. כאילו ילד קטן צריך אוכל. זה נקרא פיזי. בעל חיים צריך כדי לשרוד, צריך מזון. טוב, בוא נמשיך איתך. נמשיך? בוא נתבונן, אה? אין בעיה, תגיד לי. אז בוא נתבונן, אז איפה הגענו? הקטע הזה של ההאכלה. יפה. עכשיו אנחנו צריכים לחפש מה בחיים שלך אתה לא מסוגל להאכיל. כאילו, אם עכשיו נגיד, הנה, אתה בינתה יוצא, עכשיו היא הבן זוג שלך, דוגמה. מה אתה מדבר איתה? מה אתה רוצה שהיא תבין אותך? על משהו שעובר עליך? מה הוא אותו דבר שאתה לא מסוגל להכיל אותו? כי הוא הטריגר לזה שאתה מחפש את הזוגיות. אז במילה, אתה בדיקה שאתה לא רוצה זוגיות, אבל בכלל זה משהו אחר בשביל שמדובר שם. ראיתי שזה משהו שכאילו ירד מהפרק ופתאום הוא צף, אני לא יודע למה, כאילו. מה צף? הקטע הזה. איזה קטע? חל, של הזוגיות. אבל זה ברור למה הוא צף. למה? כי צף לך משהו שאתה לא מסוגל להכיל אותו. הוא לא באמת ירד מהפרק. אתה קודם הרגשת טוב, אמרת אני מתמודד לבד, פתאום ראית שלא מתמודד לבד, אז חזר לזוגיות, זה הכל הסיפור. אתה לא רוצה זוגיות, אתה לא רוצה זוגיות. יכולת דווקא מקום טוב זה היה, זה לא מקום של... אין דבר כזה מקום טוב, אתה אמור לדעת את זה, זה תמיד מלא צורך. מה זה מקום טוב? כשיהיה לך הכל טוב, אז הוגיות תהיה לך במקום טוב. כרגע זה מתוך צורך, כל דבר שאתה עושה זה מתוך צורך. אז בוא תתבונן. מה הדבר שלאחרונה קרה, לאחרונה צף הרצון לזוגיות? כן. אוקיי. מה לאחרונה קרה או קורה שהוא מציף לך את הרצון לזוגיות? שהוא בעצם מציף לך את הרצון שמישהו יזדהה איתך, יכיל אותך, אוהב אותך, בלה בלה. לא, לא אכפת לך. מה כרגע? מה כרגע בתוכך גורם לכך שתרצה זוגיות? אתה יודע איך בודקים? כמו שעשינו בהתחלה. אם זה התולי בך, מה היית משנה? הרי זה מה שעשינו בהתחלה, נכון? כן. אז אם היית...